שלום, אלוף משנה בדימוס מהשריון שלמה ארבלי. שלום וברכה. אנחנו ניפגש עכשיו לסדרת שיחות בנתיבי חייך בצה"ל. אבל נתחיל קודם משורשי המשפחה, איך גדלת, איך הגעת לזה שהיית אחד המפקדים המהוללים בשריון עם הרבה ציונים לשבח ועיטורים והרבה הרבה תרומה לצה"ל. אז בוא נתחיל עם שורשי המשפחה, בבקשה. האמת היא שזה סיפור ארוך מאוד. אני יליד ירושלים העתיקה. ההורים שלי עלו ברגל בתחילת שנות ה-30. האח הגדול היה בגיל... רגע, בתחילת שנות ה-30 של המאה הזאת, או של המאה ה-20 או המאה ה-19? מאה ה-20. כן. מאה ה-19. 1933. 1933, אז עלו הוריך. כן, ברגל, מאיפה? מקורדיסטן, מהעיר ארביל. כן. בעיר ארביל הסבא שלי היה הרב הראשי של כל הקהילה מסביב. והם התחילו ללכת ברגל כשאחי היה בגיל שנה וחצי הגדול, ואמא הייתה בהיריון בחודש השמיני. והם הלכו ברגל יחד עם אברכים וכל אחד בנפרד. הם יצאו עם הרבה כסף והגיעו עם מעט כסף, כי הכל הלך בדרך. 3 חודשים ברגל, אמא שלי הגיעה לדמשק, ילדה את אחותי בבית הכנסת בדמשק, אחרי שבוע היא המשיכה ללכת עד לירושלים. נתנו לה חמור, אבל לחמור היא לא רצתה, היא פחדה מהחמור יותר ממברכים. וככה הם הגיעו לירושלים. אחרי 3 חודשים רק הם נפגשו, כי לא מצאו אחד את השני, כי כל אחד והתארגן במקום אחר. אחרי 3 חודשים הם נפגשו בשום בית קטן, עלוב, שנתן להם מישהו שהכירו ושמעו עליו, זה היה בירושלים העתיקה. בתקופה הזאת, בחיים בעיר העתיקה, נולדו עוד אני, 1937, אחי 1938, ואחי הצעיר אבשלום, בין האחים נולד בירושלים. אחרי תקופה ארוכה מאוד... רגע, שלום נולד ב-1940. 1940, נכון מאוד. אז באמת, אני רק רוצה להזכיר שיחד איתו, שלום ואני, התגייסנו לצנחנים באוגוסט 1958, והיינו בפלוגה א' בפיקוד עמוס נאמן. רואי, כמה שאתה צודק, אני זוכר שהלכנו בצעדת ארבעת הימים, ואז הוא הלך עם עמוס נאמן, ואני עלתי עם הקבוצה של השריון ולקחתי מקום ראשון, ונדבר על זה יותר מאוחר. אנחנו היינו בעצם, אבשלום ואני, שני אחים, אבל שני חברים. היינו קרובים מאוד מאוד אחד לשני. אבשלום היה חזק מאוד, נכון? אורי, באותה תקופה הייתה תקופה, לא צריך להגיד לאף אחד, כולם יודעים, תקופה קשה מאוד, אין עבודה, רעב עצום, כן? ואחרי תקופה, אני באותה תקופה הייתי כבר, איך אומרים, לומד בחדר, אלף כמה, צוות, מתח, בראבו חמור, התקדמת. זה למדתי בחדר אצל חכם יונה, ואפילו בלימוד הזה, כי אני זוכר, קיבלתי פלקה. אתה יודע מה זה פלקה? מכה. משקרים אותך על הגב, ועל כפות רגליים, אתה חוטף עם הסרגל, לא עם אין לה שום חבר, שזה מאוד כואב. ואני לא אשכח שרצתי לאבא שלי, אחרי שקיבלתי את הפלקה, אמרתי לו, אבא, קיבלתי פלקה מחכם יונה, שהוא היה כביכול המורה שלי. הוא רץ כמו מטורף עד שהגיע לזה, ואני רץ אחריו, הגענו לרב, הוא תופס אותו בחולצה, ואומר לו, אני לא יודע
אמא שלו את זה כמו עכשיו. ואני אומר לו, אם עוד פעם תרביץ לבן שלי, אני שוחט אותך. וזה, ככה זה נגמר. וחזרנו חזרה הביתה, ואני מקווה, מאז התנהג אליי בסדר גמור. התקופה הזאת בירושלים העתיקה, היא הייתה תקופה כמובן מאוד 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 קשה, והייתה שם, היה שם גם חצר, אני מנסה לזכור את הגילאים, את הגיל הזה, היה שם חצר שאמא הייתה עושה את הלחם הדק הזה בחצר, אף פעם היא לא הצליחה לקום עם הלחם, אלא תמיד אוכלים את זה תוך כדי זה שהיא הופעה את זה על הסיניה, כן? זה גחלים, כולם ידעו מה הייתה התקופה הזאת של שנות השלושים. דרך אגב, אני רוצה לשאול אותך, המשפחה שלכם היה ארבלי או היה משפחה שם אחר? המשפחה היא ארבלי אורגינל. ארבלי מקורדיסטן. השם העיר ארביל בקורדיסטן. כן. בארביל. כן. עכשיו, ב-1941, גם כל המצב שישנו, כבר היינו 5 ילדים, עברנו לגור בחיפה. חיפה, הכל גם כמובן בגלל עבודה, בגלל פרנסה, ובכל זאת משפחה עם 5 ילדים, אבא ואמא זה כבר 7, בחדר קטן, קטנצ'יק, שקשה היה להיות שם, חוץ מזה גם שלא הייתה שם עבודה. ואז הגענו לרחוב השומר, ב-21 בחיפה, זה, קראו לזה רחוב הפיג'מות. בחיפה, ברחוב השומר 21, הייתה וילה, שמהכביש נכנסת לווילה, שם גר ערבי, הווילה הייתה שלו. למטה היו 4 חדרים, 4 משפחות יהודיות, אנחנו ביניהם, שאנחנו כבר היינו 6 ילדים, אחותי נולדה, ועוד משפחה, זה 9, 8 ו-10 ילדים, כל אחד בחדר נפרד, כל משפחה בחדר נפרד, כמובן שירותים בחוץ, מדבר בחוץ, ככה בעצם חיים. ו... אני כבר לא רוצה להיכנס לתקופה הזאת, זו הייתה תקופה גם עם שכנים, גם עם ערבים וגם עם בלגן וגם עם רעב, כל זה היה במשך כל אותה תקופה של עד מלחמת השחרור. במה עבד אביך? סליחה? במה עבד אבא שלך? אבא שלי היה חוצב, עובד בקומפרסור, עובד קשה מאוד, היה כאן ב-4 בבוקר, חוזר אחרי הצהריים המאוחרות, וכמובן מתקלח, הולך לבית קפה לשחק ששבש. ואיפה אבל... אתה, איפה למדת בחיפה? אני בחיפה למדתי בעממי א', ברחוב שפירה, ועד כיתה ד'. עד כיתה ד' למדתי בשפירה, גם בגן הייתי דרך אגב ברחוב השומר, אני היום בגיל 86, אני זוכר את כל ה... התקופה הזאת היא הקשה, התקופה המעניינת והתקופה המאתגרת. וזה בעצם, כשכתבתי את הספר, חלק גדול מזה כתוב בספר, זה דבר שאני אומר, קשה להאמין איך עבר התקופה הזאת, וגם הרחוב עצמו שהוא היה רחוב של לא מעט פושעים, רחוב שמקביל בין ערבים ליהודים, מאז עד היום אני זוכר את אותה תקופה של בעצם לא השתנתה בין הערבים ובין היהודים, תמיד היו מריבות, תמיד היו אבנים, תמיד היו מכות, תמיד היו זה באותה תקופה. אז אחרי כיתה ד' איפה למדת? אחרי כיתה ד' לאיפה הלכת? אחרי כיתה ד', אבא שלי חסך כסף, וקנה בית בקריית חיים המערבית ב-800 לירות, 2 חדרים, זה כבר היה וילה. עד אז כמובן גרנו ב-6 ילדים, אבא ואמא, גרנו בחדר אחד, 2 מיטות,
שלושה ילדים במיטה אחת, אחי הגדול, אני ואחי הצעיר, במיטה אחת, אבא ואמא במיטה שנייה, בשל כולם על הרצפה, כמובן. בבוקר מקפלים את המצרכים, את המצעים, וככה חיינו. האמת היא שבאמת הייתה תקופה קשה מאוד. 1947 עברנו לגור בקריית חיים. אני זוכר את החג בחיפה, את ההפגנה, פעם ראשונה שהייתי בגיל 10, פחות או יותר, עשיתי פעם אחת הפגנה. עלייה יהודית, מדינה עברית, עד שהגענו לכידון של הבריטים. ברגע שהכידון של הבריטים, מול הבטן שלי כידון, אמרתי יותר לא הולך להפגנות. וזה נגמר לעסק. ואז אני חוזר חזרה לקריאת חיים, שזה, מה שאני מספר עכשיו זה על קצה מזלג, זה דברים קטנטנים שבעצם זה אורך ענק של דברים. אז תספר הכל, לא על קצה המזלג, תיתן את כל הפרטים. אז אני אומר לך, עוד לפני שעברנו לקריאת חיים, לפני שאבא קנה את הבתים החדשים שבנו בקריאת חיים מערבית, אז דיברתי על הרעב ודיברתי על התנאים, דיברתי על בית ספר, ואני זוכר, אחי הגדול, נחום, שאני מאוד מאוד אהבתי אותו, והוא היה אומר לי, אני שומעו, אני בכיתה א', אתה רוצה לעשות קצת כסף? אמרתי לו, כן, בטח, מה, אין כלום וזה. הוא אומר, שמע, יש לי רעיון, בואו נמכור דגלים. אתה מה שאתה צריך לעשות בסך הכל, לקח את הדגלים, לשים מתחת ליד, וליצור דגל, דגלים, מתנות לילדים, ואז אתה מוכר. זה דגלים לקראת זה. שמחת תורה, חנוכה. אמרתי, טוב, יאללה, שנינו הולכים, אני הולך וצועק, דגל, דגלים, מתנות לילדים. בעיר למטה, פתאום אני שומע, ילד, ילד, בואי נה, בואי נה, בואי נה, ואני בכיתה א', אני בא, מישהו, ואומר, אני מוכר לתיאם, מוכר לדגל. וואלה, זו המורה שלי בכיתה. וואי, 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 ברחתי כמו נמר, כדי לא להתקל עם המורה. ככה הוא לוקח אותנו, הוא לוקח אותי אחי, לוקח אותי, ומדי פעם לפעם, מכניס לי כל מיני דברים, על מנת לעשות כמה גרושים. האמת היא שפחדנו לחזור הביתה. יום אחד אחרי שאני חוזר בערב הביתה יחד עם אחי, ברחוב השומר, ופתאום רואים אדם עם גופייה במולנו. במולנו מתקרב לתקרב, אבא שלי. אני אומר לו, ככה, הוא מסתובב והולך יחד איתנו, היה גדול, אני ואבא, אני אומר לו, אבא, אתה תרביץ לי? אבא, אתה תרביץ לי? לא מדבר, לא מגיב, לא שום דבר. לוקח אותנו, מגיעים הביתה, משקיב אותי על המיטה, רגליים על זה של המיטה, קושר לי את הרגליים, שיר אותי ככה. אחי שוכב על המיטה, וצוחק עליי. הוא צוחק עליי. אז עכשיו אני צריך להתפטר מזה, מה, כמה זמן אני יכול להיות על הגב? אז אני צועק, אמא קקה, אמא קקה, אמא שלי הייתה אמא רגישה, אמא מקסימה, אמא אהובה, עד היום אני רק נזכר בשם שלה, יורדות לי דמעות, זה משהו שלא מהעולם הזה. ואז היא רשמה עליי, היא בקשה מאבא שלי, שיתפרק אותי, שאני אלך לשירותים. לא? אז הוא מוציא לי את החבלים, אני הולך לשירותים, ובינתיים הוא לוקח את אחי הגדול וקושר אותו במקומי. ואז אני כמובן נכנס למיטה, ועכשיו אני צוחק עליו. מחזיר לו קונטרה על מה שהוא עשה לי. הפעם השלישית שהוא לקח אותנו, אנחנו הולכים למכור דגלים, ולא חוזרים הביתה. מכניס אותי למקלט, כולו המקלט הזה מלא אכברים, ואני פוחד פחד מוות, אלוהים, ואני, מה אנחנו עושים פה?
ואמא יוצאת, שומעים אותה, שלמה, נחו, שלמה, נחו. אני אומר לו, בוא נצא. הוא אומר לו, עליו אף מילה אדבר, אדבר שקט. כן? בקיצור, שבסוף הוא נשבר, אומר, טוב, בוא נחזור הביתה. שעות מאוחרות של הלילה. ככה בעצם עברנו תקופות ארוכות מפה ופה לשם. דבר שלישי, מהתמונות הקלאסיות שישנם שם שהיו, השוק שהערבים היו מוכרים, דרך אגב זה הרגשתי באתיופיה, אותו דבר. שוק, אין משקל. אתה ערימה תמורת ערימה. אתה מוכר ערימה של עגבניות, ערימה של זה, ערימה של זה, וזה אתה מתשן. אבא שלי נותן ניפוש. הוא אומר, ניקח את אחיך הקטן, לכו להסתפר. אתה דגרוש, הלכתי לזה, מגיעים לשוק הזה, אתה רואה את הספר, יש כיסא, הוא יושב ומספר, טק, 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 במכונה הזאת. אמר לו, קדש, כמה? הוא אומר, תשמע, פרנג'י, יעני יפה, מסודר, חצי גרוש, נוס ארש, חצי גרוש, גרושי, גרושי זה קרחת, 2 מיל. אמרתי לו, גרושי. הוא אומר, יושבים, מספר אותנו, חברים, עושה לי גרושי, נותן לו גרוש, נותן לי 6 מיל עודף. בא הביתה, אבו שלו, מה זה? אמרתי לו, אמר, זה גרושי 2 מיל. לקחנו 6 מיל, יש לי בכיס. אז קנינו המרדין, המרדין זה לדר, משני מיל, ועשינו חגיגה. זה תקופות שאתה זוכר אותן עוד בילדות. והדבר הרביעי שהוא נשאר לך בזיכרון, בסוף הרחוב השומר שהוא היה שם תנור, מאפייה ערבית. ולפעמים אתה לוקח שם תחמין, אתה לוקח שם פיתו, אתה לוקח כל דברים כאלה, ואבא שלי היה שולח אותנו, אמא שלי הייתה שולחת לנו למאפייה הזאת. היו מרביצים לנו בדרך, מכות, הערבים, סבות, תקופות ארוכות מאוד, סבלנו כל הזמן בעצם מערבים, וזה בעצם זה היה הגבול בין הערבים ליהודים. זה פחות או יותר. עכשיו היה לנו גם שכן, שהיו שם 10 ילדים. בחדר אותו גודל כמו שלנו. 10 ילדים חיו שם בתוך החדר הזה. אגב, אחת הבנות התחתנה בצהל מזרח. מפורסם, אם אתה זוכר. והיינו מתרחצים בחוץ. כל יום שישי, אמא שלנו הייתה בדרך בין הבית שלנו לבית של השכן, היה פרימוס, היה דוד, היה פייל. וכל יום, כל יום שישי אתה רוחץ אותנו פעם בהורים, מחליפה לנו בגדים, תמונה מזעזעת, תמונה נוראית, אבל איך אומרים, היינו מגובשים, היינו מאוחדים, אף פעם לא בכינו, אף פעם לא הילנו, אף פעם לא צרחנו, ותמיד היינו בעצם חיים לפי ההוראות ההתנהגות של המשפחה. אז בוא נעבור לקריאת חיים. אז בכיתה ד' עברת... 1947, אחרי שאבא שלי חסך 800 לירות וקנה בית, 2 חדרים בקריאת חיים המערבית, אז עברנו ממש לפני מלחמת השחרור. ואיפה למדת שם? בקריאת חיים, בעצם לא היה בית ספר. לא היה בית ספר, הכל היה מההתחלה. והיינו בכיתה, בתים רגילים לאנשים, כמו שלנו באשקלון, זה 2 קומות ושתי משפחות, 4 משפחות היו גרים בבתים העלובים האלה שבעצם בנו מהר מהר על מנת לקלוט כל מיני משפחות מיניהם. ושם היה בית ספר בשלב ראשון. אנחנו למדנו בכיתה במעלה, כל הכיתה הייתה 4 אנשים, 5 אנשים, תלמידים, זה מה שהיה. ודרך אגב, באותה כיתה, באותו בית ספר, גם בוגי יעלון היה, וגם מצנה היה שם, ואנחנו
קריית חיים זה היה שם דבר בכלל, להגיע לקריית חיים זה היה רו רו רו, ואני דבר אחד לא אשכח, שבאנו לשם היינו כבר משפחה גדולה, שישה ילדים, השביעית נולדה בקריית חיים, ולא רצו לקבל אותנו שם. זה מין רכבת של חמש משפחות, ורצו שם אסיפה, לא לתת לנו להיכנס, ובכל זאת היינו משפחה מרובת ילדים. ובסוף זה שיסתדר, מסתבר גם שאנחנו היינו המשפחה הטובה ביותר באותו בלוק. היה שם עורך דין מאחד המשפחות שנלחם לטובתנו, ובסוף הוא אומר, ראיתי שאנחנו צודקים, אני צודק, תראו איזה משפחה נהדרת זאת. זהו, ככה זה התחלנו בקריית חיים, ושם כמובן באה גם מלחמת השחרור 1948, כמו שידוע. היה עולם אחר לגמרי. מה אתה זוכר ממלחמת השחרור? מלחמת השחרור, יש פה איזה דבר, אבא שלי היה באצ"ל, והוא באחד התקופות נתנו לו לשמור באפסי. אני כילד אספתי קבוצה של ילדים, בניתי עמדות. אני גם ההגנה היה מתאמן בבית ספר המאולתר הזה, היה מחזיק את כל הציוד, רימונים, כל מיני ציוד על מנת לבצע אימונים, ההגנה, ואני זוכר שגנבתי לו שם את הכל. גנבתי לו את הרימונים, גנבתי לו כל מיני ציוד לאימונים, כילד אני מדבר את הרחך קטן, שובב קטן. ואז בין הדברים שגנבתי שם, היה גם רימון חי, לא יודעת מה לעשות איתו, מתחת לחלון שנכנסנו, עשיתי בור וסתמתי אותו, הערב מגיע אחראי על ההגנה אלינו הביתה, ואומר לאבא שלי, ואני בבית, אומר לו, תשמע, הבן שלך גנב לנו את כל הציוד שאנחנו מתאמנים. הוא אומר לבן שלי, מה פתאום הבן שלי? הוא אומר לו, הנה הוא פה, תשאל אותו. הוא אומר, זה לא מעניין אותי כל הציוד הזה, מעניין אותי, יש שם רימון חי. כן? מפה לשם, חביבי, אבא שלי אומר לי, אם אתה לא נותן עכשיו את הרימון החי, אז הוא אומר, איפה הוא? אני עכשיו הורג אותך. כן? לא משנה, אני פחדתי עם אבא שלי, כן? על המקום, אמרתי להם, איפה נמצא הרימון? הם נתפו פה בצד. אנחנו היינו מתאמנים ברימונים האלה. אנחנו הילדים, חפרנו להם עמדות, עשינו את כל מה שבעצם צריך לעשות כילדים, עוד פעם אני מדבר על 10, 11, 12, אלה בעצם גודל הילדים. אני זוכר שם היה פעם ראשונה, כמעט שבעצם הלכתי לאיבוד, חפרנו את העמדה, בין היתר חפרנו גם מתחת לזה, כדי שזה יהיה מין מערות כאלה בעמדה הזאת, זה הכל חול שלא יהיה דעויות, ואז כל החול הזה נפל לי עליי, כשאני על הגב. ורצו לאבא שלי, שלמה מת, שלמה מת, שלמה מת, אבא שלי מה ירץ אליי, שואל איפה שלמה, איפה שלמה, גם הוא שואל אותי בסוף, איפה שלמה, אני אומר לו, אני פה. כן? זה היה עסק מאוד מאוד לא נעים, לך גם מאז 11 פעמים, גם כתבתי את זה בספר שיצאתי, בשן ועין, והצלה מהחיים. הנה, אוטוטוט אתה איננו, אתה נמצא בעולם אחר לגמרי. קריאת חיים זה היה שם דבר. שם דבר. כל מי שהיית אומר לו שאתה גר בקריאת חיים, וואו. תגיד לי, אתה זוכר שהרי אנשים מקריאת חיים נהרגו בשיירת יחיעם. אתה זוכר פרשה כזאת? אז אני אומר לך שזה בעצם, אם אני זוכר נכון, זה היה הפיצוץ הגדול ביותר שהיה בקריאת מוצקין. לא, אני מדבר, יש שני דברים. אחד, שיירה של הערבים עם נשק לחיפה פוצצו בקריאת מוצקין, אבל או. הייתה שיירה של יהודים לקיבוץ יחיעם בגליל המערבי. והשמידו אותה, ובן עמי פכטר פיקד עליה ונהרג. וחלק גדול מהאנשים מקריאת חיים. אתה זוכר עם אירוע כזה? אני זוכר את התקופה, אני זוכר את האירוע, אבל לא הייתי, רק כדי שמיעה וכדי דיבור, אבל פיזית לראות את זה,
לא, שמענו על זה באותה תקופה, כן. תראה, אני גם טוען עד היום דרך אגב, הילד זה לא אנשים בכלל רחוקים מהעולם, להם יותר משחק מאשר מלחמה. אני בגיל 10, 11, 12 אומר באחריות מלאה, לא עניין אותי המערכת הצבאית, גם לא הלכתי למקלט, לא רכתי למקלט, אגב גם עד היום, אני עושה טעות אבל לא חשוב, ולא רוצה מקלטים. טוב, אבל אז מבחינת חיים, דרך אגב, בדרך הכי חיובית שישנה, הן מבחינת בית הספר, הן מבחינת תנועות הנוער, הן מבחינת הכדורגל, הן מבחינת החבר'ה, הן מבחינת, התחילו גם להגיע עולים חדשים, עולם אחר לחלוטין. אבל גם אז היינו רעבים, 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 נקודה. טוב, היה צנע, היה צנע עם דוב יוסף. כל, נכון, נכון מאוד. טוב, אז אתה למדת וגמרת בית ספר תיכון בקריית חיים? לא, אני, היה לי השכלה ים תיכונית. מה זה השכלה ים תיכונית? אני אמשיך. תמשיך. אמרנו ב-1952, הייתה קריאה של בן גוריון לעבות את כל היישובים הערבים שנכבשו במלחמת השחרור. ואז הפנייה כמובן לכולם, התארגנה קבוצה של 12-14 משפחות של חוצבים קורדים, אבא שלי היה ביניהם, לעבות את היישובים. ואז אנחנו הלכנו לעבות את ציפורי, את המושב ציפורי, באנו שם כל המשפחות, ואני כמובן מגיעים לציפורי בהתחלה, הכל מתחיל מההתחלה, מה לנו ולחקלאות, מה לנו בכל הדברים האלה. עכשיו שם אין בית ספר. אני גמרתי בית ספר, והפכתי להיות איש העבודה, החמור העבודה. הייתה לנו חלוקה בבית. אני הייתי חמור העבודה, אחי הקטן, אבשלום נחמד, הנדוד היה אחראי לסוסה, אחי השני היה אחראי על הפרה, כן? ואחי הגדול היה אחראי על הששבש, ואני הייתי אחראי על העבודה תפרך. והמקום היחידי שהיה ללכת ללמוד, זה היה בפעולה. אבל איך תסע? אין הסעות, זה לא היום. אין אייפון, אין מכוניות. אז מה תסע? תלך ברגל לנצרת החזרה, לפעולה בחזרה, אין, לא עולם. אכן, אני הייתי עם אבא שלי, המורה העבודה, וכבר את כל הכסף הבאתי לבית, למשפחה. עבדתי בתעלות, עבדתי בחקלאות, עבדתי בבניין. הייתי פועל בניין בגיל 16, פועל נהדר, שהפועלים שעבדו בקבלנות תמיד רצו שאני אהיה העוזר שלהם. וזהו, אז קריאת חיים זה היה משהו אחר, ציפורי זה היה משהו אחר, אני עשיתי כמובן להורים הרבה מאוד כסף, אבא שלי גם, אין לי ספק, היה המעריץ הגדול ביותר שלי, ותמיד דאג לי שאני אהיה בריא וחזק, כדי שנוכל לעבוד שנינו ביחד בכל מיני עבודות. טוב, אז תשמע, אני עכשיו אסגור את ההקלטה ונתחיל עוד פעם מיד על הגיוס לצה"ל ואיך זה יתפתח בצבא. אז חכה רגע. אהבתם? לחצו לייק. חשוב בעיניכם? לחצו שיתוף. פרטים נוספים לרכישת ספרים בכותרת. להתראות בסרט הבא.